Mugra במזרח, yo, this is the name. מוגרבי! מזרחי! למה אנחנו עושים את זה עוד פעם? מה למה? כי אנחנו מוגרבי! מזרחי! יאו! שלא יצא לך קקי! סקו! כולן יודעות שאתה ילד קקה. אם יש לך סיכוי להתחתן זה רק עם שלקה. נראה כמו סלקטור של הפלקה. אני ומוגרבי עושים חתיקי טקה. ביקשת מיטת ירקות משאלה, אפשר עוד 15 דקות תהילה. מחזיק בבנילוש גלגל הצלה, בישלת את החרא תאכל השפלה. בנילוש, מה קרה? התחתנת נטע לחוץ? לא. הלכת לגולדסטאר בגלל שאתה חייב כסף בחוץ? די מוגרבי. ומה היה עם הוודקה? תגיד, לא נמאס לך להיות שיקור? יש לך לוק של קבלן רצפות שמלווה בריבית מהשוק האפור. ובתכלס, בינינו, בלי צחוק עכשיו. נראה לי אתה צריך להגיד לו תודה. וואלה, אם לא אופק, איפה היית עובר רעיון עבודה? אופק שמן מצליח? לירון שמן מסריח. החמימו ילדות קשה, אז בוא לא נבנה על עתיד מבטיח. טלי אז דוגמן? נראה כמו פועל בניין מרפיח. אליאב מחכה ללהיט. כמו שדתי מחכה למשיח. ליאם גולן. וואלה, שמעתי שהוא ילד סבבה. אומר את זה כל מי שקצת מפחד. ממי? מהחבר'ה של אבא. ועכשיו אחרי שהצבנו את הרף אין יותר למה לצפות, פעם הבאה זה לא יהיה דיס, אנחנו נבוא נדפוק לכם מכות. תיזהרו, למדתי ג'ו-ג'יסו.